843 ימים עברו מטבח ה7 באוקטובר 2023 עד השבת החטוף האחרון, גיבור ישראל, לוחם יס"מ רן גבילי. כשהיינו בצבא נהגנו לעשות טבלת ייאוש, לספור כמה ימים נשארו עד השחרור. הטבלה של מלחמת ה7 באוקטובר היא טבלת תקווה, טבלה מייחלת לשחרור כל החטופים, החיים והחללים. ההבדל בין שתי הטבלאות הוא שבצבא ידענו מראש את תאריך היעד, כל יום סימנו X על עוד יום שעבר. בטבלה הנוכחית לא היה תאריך סופי מוגדר. רשמנו כל יום שעובר על מדבקה, מייחלים שזהו היום האחרון עד להחזרת אחרון החטופים. לאחר עוד יום של טבלת התקווה שחלף, ביום הבא הדבקנו את מדבקת התאריך על הטבלה. לוח אחד לא הספיק, ואז עברנו ללוח הבא. התחלנו עם 251 חטופים חיים וחללים, באותו יום ארור של ה7 באוקטובר. אליהם התווספו עוד 4 מזה כ10 שנים. הדר גולדין, קצין צה"ל בדרגת סגן משנה מסיירת גבעתי, שבתאריך 1 באוגוסט 2014 נהרג בקרב ברפיח במהלך מבצע צוק איתן, וגופתו נחטפה על ידי החמאס למנהרה תת-קרקעית. לאחר מותו הועלה גולדין לדרגת סגן. אורון שאול היה חייל צה"ל שנהרג בתקרית אש בקרב שג'אעיה בתאריך 20 ביולי 2014 במהלך מבצע צוק איתן, והוכר כחייל צה"ל ונלקח בשבי החמאס. אברה מנגיסטו, תושב אשקלון בן 28 מתמודד נפש, תאריך 7 בספטמבר 2014 חצה עצמאית את גדר המערכת סביב רצועת עזה עם רקע של היעדרויות מביתו, והוא נלקח בשבי החמאס. הישאם שעבן הסעד, צעיר בדואי, תושב חורה, החולה בסכיזופרניה, בתאריך 21 באפריל 2015 חצה עצמאית את הגבול לרצועת עזה דרך המטעים של קיבוץ ארז ונלקח בשבי החמאס. אני מבקש את סליחתם ומחילתם מהמשפחות הקרובים והחברים של כל 251 החטופים הנוספים, שלא ייכנס לפירוט דומה של כל אחד ואחד מהקדושים החיים והחללים החטופים, אך אין בלבי ספק שאמצעי התקשורת הרבים עשו זאת בעבר ועוד יעשו בעתיד באופן ראוי ומכובד ביותר. עם החזרת אחרון החטופים הורדנו את המדבקה מהחולצה, כמו גם את דיסקית החטופים ואת סיכת סמל החטופים הצהובה. הורדנו את סרט החטופים הצהוב מהמכונית והפסקנו להדליק את נר הזיכרון היומי לזכר החללים החטופים השבויים בעזה. כל הפעולות הללו מרמזות לחזרה לשגרה של ה6 באוקטובר 2023, אבל לא תהיה שגרה עד להקמת ועדת חקירה ממלכתית שתאפשר הפקת לקחים אמיתית ויצירת תנאים ראויים לריפוי החברה המשוסעת והמפולגת במדינה.